טוב, אני רוצה להציג לכם שרולי לחץ של חברת פרופלקס. בעצם משתמשים בזה בעיקר להתאוששות אחרי מאמצים משמעותיים, אחרי תחרויות. זה עוזר לנו לשיפור זרימת הדם, להוריד נפיחויות ולעיסוי התאוששות לכל שרירי הרגליים. עוד מצבים שאנחנו נשתמש בזה זה מצב של נפיחויות ברגליים כעיסוי לימפטי, או במצב של נפיחות או כאבים אחרי ניתוחים אורתופדיים. המוצר הזה ספציפית אצלי כבר כמעט שנה, ואני יכול להמליץ עליו בחום. הוא יחסית מאוד עמיד, לא הייתה איתו שום תקלה. הריצ'רד חזק, לעומת מוצרים אחרים דומים שהיו לי שהריצ'רד שנהרס די מהר. הוא לא מסריח, סך הכל מרוצים ממנו, ולכן אני מרגיש בנוח להמליץ עליו. מבחינת העבודה איתו הוא נייד, אפשר לקחת אותו לכל מקום, אין לו כבלים. זה בעצם ניתן עם מתן USB-C רגיל, כמו של כל אייפון, אז אין פה משהו מיוחד. יש לו תיק שהכל נכנס לתיק קטן, וזה מאוד נוח. מבחינת האופציות, אז פה אני בוחר את האופציה שאני רוצה, ופה את העוצמה. אני בדרך כלל משתמש בסיקוונס, שזה הכי שימושי ויעיל, ובעוצמה 130. אבל יש גם יותר, אבל אין צורך. מי שזה קצת חזק לו אפילו יכול להתחיל ב-90. או בסירקוליישן, שגם אני משתמש בזה לפעמים. ויש גם אופציה של הול, שבדרך כלל אני לא משתמש בה, כי פשוט היא קצת חזקה מדי. אז גם אם אני אשתמש בה, אני אעשה עוצמה של 90 או 60 או 50. זהו, אז אני יכול באמת להמליץ הכי מעלה והכי בחום. מה אתה אומר, אופק? איך אתה מרגיש עם זה? זהו, מצוין.